תמשיך, תמשיך לדבר, אני לא מפסיק. בסדר, את הכוכבת של היום. מה, מתרגשת? כן, מאוד. טוב, אני פה איתי קצת ברקע. ככה, אז חבר'ה, אנחנו... כן, דבר לך. לא, הפוך, כי אחרת את לא רואים פה בידור. אנחנו נמצאים פה במרכז הטיימס סקוור, המלון שלי הוא ממש כאן פה קרוב. דאבל יותר כאן. הנאצדק נמצא שם מסוגלנו. איפה הוא? היה, אתה היה לי כבר הנאצדק? מה? רקום. ואנחנו הולכים לאכול עכשיו ארוחה כשרה. ארוחה כשרה. כן, זהו, מספיק. תקשיבי, אגב.